טוב, כאן חלבה, רותחים אותה במים, משהו כמו ליטר מים, אוקיי? ופה סוכר, שמנו סוכר, קילו סוכר, נכון? קילו סוכר במים, מים בערך כמו כזה, משהו 2 ליטר, לא? משהו כזה 2 ליטר. משהו כמו 2 ליטר מים בתוך הסוכר, רותחים את הסוכר עד שיהיה מומס עם המים חמים ומבשלים את החלבה, בלי סוכר כמובן, רק מים, כמו ליטר מים, ומתחילים לבוא לשלב של התערובת. מה עם השלב של התערובת? יש לנו ככה, שמנו בקערה את הסולת ואת החיטה ביחד, ופה הכנו את המרגרינה, שמנו אותה, רתחנו אותה וממסנו אותה עם כוס של שמן ביחד וערבבנו ביחד. זאת שמן וגם את החמאה ביחד, מומסים. בשלב הבא שמים קצת כפית של שומר, אחר כך משהו קצת של סומסום או הכל אפשרי גם. אחר כך מתחילים לשים את התערובת של הווניל ואת האבקת של סוכר, אבקה אפייה ואבקת של סוכר יחד. קצת של חמירה, של בצק, עם קצת מים. אוקיי, ומתחילים בתערובת, מערבבים ומערבבים ומביאים את החמאה ושמים את החמאה. מתחילים בתערובת. هذا الشلاب اللي انت بتعمليه هيك هسه. نعم. איזה כמות ענקית, יא אללה. אפשר לחלק על 2 מגשים, לא כמות גדולה. 2 מגשים, אוקיי. אחר כך נראה. בסדר, 2 מגשים. אוקיי.